יש חדש? ממתין להוראות. אין מקום רחוק מדי, אין סיבה קשה מדי. המשיכו בקרה. לא כולם מעריכים את כישורי הטיסה שלי. חזור שנית בקרה. הם חשובים כמתים. קרב אוויר זה לא ספורט, זה מדע ההרג. אם אין תעוזה, אין ניצחון. נעל המפגש. ננעל על מטרה. נפגעתי. אני אהיה שם בקרוב. מהירות זה חיים. בואו ניתן לחבש עם מופע. מבקש וידוי לנונצדי. קיבלתי. רקטות טעונות, המפקד. מטח מוכן לשיגור, המפקד. רוצה להתחיל לנגן? זה לא נגמר עד שהמסגר מתחיל לשיר. פעם תותחן, תמיד תותחן. רק תן לנו קורדינטות, המפקד. מתכוננים לירי. אנחנו נעשה להם מופע שהם לא ישכחו. הם ירקדו למקצב שלנו. מטח מלא, אש חופשית. למען יראו ויראו. תחת אש. בדרך לשם, המפקד. משנים מיקום עכשיו. אפל מנוע, אנחנו זזים. בדרך לנקודה. נתמקם שם. צריך כוח אש נוסף? גדול יותר, טוב יותר. רק תן לנו קורדינטות, המפקד. מוכנים לתת בהם, המפקד. יש שני סוגי אנשים. תותחנים ומטרות. בלי סיוע, החיר לא ינוע. בואו ניתן להם קצת עופרת. אש! רסקו אותם! יש אבק שריפה באוויר. קיבלתי, משנה עמדה, עבור. אנחנו בדרך. זזים לעמדת ירי חדשה. נזיז את התותחים לשם, המפקד. אנחנו זזים. טיל נונטט מוכן. צריך שנוריד טנק? היגיון לא חודר שריון. תן לטנקים לבוא אלינו. בן אדם מול פלדה, כמו דוד מול גוליאט. צוות נונטט מוכן, המפקד. מתכוונן על רכב אויב. אנחנו נעשה את זה. השריון שלהם לא יעזור מול זה. תכיר את הקלה שלי, גוליאט. אוקיי, אנשים, תפנו את המשגר לשם. אויב! נקים שם הערב, המפקד. לפקודתך, המפקד. זזים לעמדת נונטט חדשה. אנחנו בדרך, המפקד. קיבלתי, משנה עמדה. סוף. בדיקות בטיחות עבור, אנחנו מוכנים. אני צריך בדיקות רוטו אחורי. השמיים שלנו. איפה אתה צריך אותנו, המפקד? הקפטן והצוות מאחלים לכם טיסה נעימה. מישהו צריך השגחה מלמעלה? בואו נוריד עליהם גשם. תשים פנימה, הנשק מוכן. רואה מטרה, מתאים כוונות. קיבלתי, מבצע תקיפה. שמח בו. תחזיקו חזק, אנחנו נכנסים. אני בדרך לנקודת ציון, עבור. בדרך לנקודת ייחוס. בוא נטוס. בואו נקווה שיש לנו מהם. מוכן לראות, המפקד. תותח בדוק ומוכן. אם זה טס, אנחנו נוריד אותו. פקודות, המפקד? אין מה לדווח. אם אני לא טס, אף אחד לא טס. בוא נקרא אותם לגזרים. התותח בקצב מקסימלי. תנו בהם. 30 מעלות למעלה, ירי אוטומטי. אויב על הכוונת. אש! פותר למגע, המפקד. סוף סוף קצת כיף. סוף סוף קצת כיף. פורס עמדת הגנה אווירית. ברור, המפקד. מה שתגיד, המפקד. בוא נזוז. שים גז. חיובי, המפקד. בוא נזוז. יש נון צדיק. אנחנו זזים. הכל תחת שליטה. מה התוכנית? הסגל ואני מוכנים. זה כבוד לשרת תחתיך. מה שתרצה, המפקד. בשמחה, המפקד. אני מטפל בהם, המפקד. זמן להוביל מקדימה. אני הוביל את ההתקפה בעצמי, המפקד. אחריי אנשים להסתער. מתקוף שנהיה בטווח, המפקד. אני באמצע לחימה פה. אם אתה אומר, המפקד, אני אהיה שם בקרוב. אני אקים שם חפק. אני אדווח לך כשאגיע לשם. מתחילים לפריסה מהר ככל שניתן. רק תן לי מטרה. יש מטרה? הטובים לטייס. הבנתי שיש בעיית מזיקים, המפקד. אם צריך, אני פה. זה מגנט הבחורות הכי נוצאת באזור. זה כמו במטפח. הם כמו נמלים מפה. מזהה מטרה. אני אחזיר אותם לעידן האבן. נכנס ליעף תקיפה. חם פה. אני לא מכונית מרוץ, אתה יודע. אני בדרך, בקרה. קיבלתי. תגיד לירוקים לתפוס מחסה, אני נכנס. מרכבות האש בדרך. מחלקה ארוחה ומוכנה. המפקד כן המפקד. בסוף, זה תמיד העבודה של החירניק. עם האויב בטווח, גם אנחנו. איך החירניק יכול לעזור לך? זה לא הקרב שלי. תנו בהם. כולם נלחמים. אין יוצא מהכלל. שחררו נצרות. לירות על מנת להרוג. חוררו אותם. מחלקה, לחתור למגע. מגע. על הרגליים, אנחנו זזים. קדימה אנשים, מגמת צריקה. אני שונא מסעות. המשך תנועה. מה עצרתם? אתם רוצים גם קפה? יחידת הובלה מוכנה לכל מה שתרצה. מה אתה רוצה עכשיו? תחמושת, דלק, חלקי חילוף, כל מה שתרצה. איפה אתה רוצה את זה? למה נדמה לי שאתה הולך לסכן אותנו? ידעתי שלא תיתן לנו רגע מנוחה.
מעל הראש. רות, אנחנו זזים, עבור. אתה בטוח שנקי שם? אנחנו שוב זזים. אספקת ראייה בדרך. קיבלתי, עבור. טיל בעמדת ירי, המפקד. מחכים שמטרה תעבור פה, ואז... האם זמן מסוק אויב? ממתין לפקודות המפקד. הגנה אווירית מוכנה. משהו בשבילנו, המפקד? מטרה ננעלה. אש! אנחנו נוריד אותו, המפקד. ננעל על מטרה. תאכל את זה. אויב בטווח, פעל! נתקלנו! זזים לשם. מקימים שם עמדת הגנה אווירית. בדרך למיקום. קיבלתי, המפקד, אנחנו בדרך. תעשו את עצמכם, אנחנו זזים שוב. דוח מצב? מה חדש בקרה? מה העניין? דבר אליי גוס. בקרה זה אתם? מוביל כנף ממתין לפקודה. לשים חגורות? אקשן. לא חסר לנו פה מטרות. מטרה זורתה. רק תצביע על מטרה. מפעיל מבירים. בוא נראה מה היא יודעת לעשות. מוריד גובה? הם לא יראו את זה בה. מישהו פה יודע להטיס? עד כמה גרוע הנונמם שם? צריך לביניים, המפקד? ראית משהו? אני שומע עבור. סיירים בעיקון, המפקד. אתה עיוור בלעדינו. סייר טוב זה סייר מת. זה מה שהם אומרים. הם לא יראו את זה בה. אנחנו נטפל בזה בשבילך. זה סגור, המפקד. שחררו נצרות פלוגה, אנחנו הולכים לצוד. חותרים למגע, המפקד. גילו אותנו. קח את המשקפת, אוריי. מסתננים. אנחנו נקים עמדת תצפית שם. נשיג שם תצפית טובה יותר. נעשה סיור בשטח. יש לכם משהו בשבילי, בקרה? נקי כאן. אנחנו נותנים למפעילי מקם הזדמנות למות בעד ארצם. צריך שניפטר ממקם, בקרה. עתר, התקף, השמד. מוות מלמעלה. מטרה, בשעה 12. תגיד שלום. תוקף. נפקעתי, נפקעתי. קיבלתי נון צליק. תראה עליי, אני יודע שאתה רוצה. טס הישר לשם. לא אפחד כי אני בגובה 50,000 רגל ומטפס. זה לא ייקח הרבה. המעז מנסח. צריך מישהו מאחורי קווי האויב? תאמין לי, אתה לא רוצה לדעת איך עושים את זה. נעשה את זה בדרך שלנו. לא יכול לדבר על זה, מידע מסווג. אני לא מרשם לדבר על סיבות קודמות, המפקד. לזכור, צורות קצרים ומדויקים. בואו נעשה את זה חלק ויפה. קדימה, הסתער. זוז, זוז, זוז. תיקון לקרב פנים אל פנים. אם זה מדמם, אנחנו יכולים להרוג את זה. תזמינו חילוץ, יש לנו נפגעים. קדימה, פלוגה, אין זמן למשחקים. הגיע הזמן. בדרך לנקודת מפגש. כבר המגיע. מתמקמים מחדש. מה הפקודות, המפקד? בעיקרון, המפקד? האדם שבטנק ינצח. כן, המפקד? דבר כבר. אתה מדבר אליי? תוקף מטרה. בואו נראה אתכם. צוות, חתור למגע. נעשה להם עמק הבקע? תנו בהם. תחת אש. מוכן לתזוזה, המפקד? אנחנו נוזים. בדרך הנקודה. איתי אחריו שתפנה את הדרך. בוא נזוז. צריך טרמפ? מישהו הזמין מונית? את מי אנחנו מובילים? מחכים לפקודות חדשות, המפקד. יש לקוחות למונית. בשירותך, המפקד. מה? אני? אתה בטוח? זה לא הולך להיגמר טוב. תגיד לי, אשתי, שאני אוהב אותה. נס מוגן. בוא ניתן בהם. נעשה כמיטב יכולתנו, המפקד. נהיה מסוכן פה. אוקיי, נגיע לשם בשיא המהירות. מהר יותר, אנחנו ממהרים. בתנועה. לפקודתך, המפקד. תתניע, זזים מפה. אוקיי, מה העניין? כולי אוזן. שומע חזק וברור. פקודות המפקד? למה תמיד זה אני? מה קורה, המפקד? אנחנו נטפל בהם. זז למטרה. אנחנו נמסור לעמדת המפקד. אלוהים רחם על אויביי, כי אני לא. נשק דרוך ומוכן. אנחנו בשדה קרב עכשיו. נחמם את המנוע. נגמרה הפסקה, אנחנו זזים. אנחנו בדרך, המפקד. חזק וברור, עבור.